טבלה מעניינת על הטרור בלונדון, ברכבת, ממש הנס, אומרים שהמטען הזה, אם היה מתפוצץ, היה יכול לפגוע באלפים. בכל זאת, גם שם כנראה קוראים ניסים, אומרים שגם יהודים שם ברכבת הזאת. איך שלא יהיה, טבלה שחיפשנו את הגישה הכי טובה, טרור בלונדון, זה מעניין שראינו שזה מופיע בלב לונדון, כי מה זה בלונדון? לא בפרברים, ממש בלב לונדון, וכמובן עם התאריך, דברים מעניינים וגם רמזים, כנראה מי יזם את זה. וכן, מה שאנחנו רואים פה, גם דרך אגב, גם תמיד זה בחודש של אלול, דברים כאלה, אמנם גם מקרים אחרים, אבל התוספת של אלול, של הטרור והפחד הזה, שמפחדים מאוד כאלה שיהיו פיגועים כאלה, זה גם מוסיף לאווירה של אלול, של יראה ואימה. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? כן, בטבלה מאוד מעניין, רואים פה את הביטוי, אפשר לראות את זה בלב לונדון. הנה, כן, זה לא רק בלונדון, אלא בלב לונדון. אבל בלונדון אווירה. מה היה שם? יש לו דילוג קטן של טרור. רואים פה טרור. באדום טרור מופיע. טרור. והמעניין ביותר שמופיע כאן שנה תשע"ז, אין תשע"ז, וחודש שלול מופיע היום בצורה כזאת, אבל גם בתוך הטבלה הזאת, ממש עם כל ההופעות האחרות. עכשיו, ידוע שאלו שרוצים לפגוע, אכזריות זה קשור לעמלק, מה זה עמלקי, מה זה טרור עמלקי. מעניין שאנחנו יודעים שזה בהשפעת האסלאם, כמובן שהאיסלאם, ומה שרואים פה עוד, גם בעברית חבלה, שזה בהגבלה, שזה משמעותי, ובדרך כלל חבלה היא של דש, עכשיו היא מופיעה גם דש בהגבלה. כלומר, עצם זה שההופעות בהגבלה זה גם לא מקרי משמעותי, וכפי שאמרנו, כל המקרים האלה צריכים להביא אותם לתשובה, כי כל זה צריך להביא בייחוד חודש אלול, חודש העירה. כך כתוב בספרים, שכל המאורעות בעולם ששורות בפחד, אם זה הוריקנים, אם דברים כאלה, זה המטרה שלהם. אם כן, טבלה מעניינת שנחזור עליה עוד פעם, מופיעה בלב לונדון טרור, וקשור לאיסלאם, וכמובן המלאקי, אמרנו שאלו בדרך כלל שעומדים אחרי זה, קשורים לזהו, וכל זה אמרנו שנביא לתשובה, מנסה שלו אפילו דברים כאלה הולכים למשיח, בגלל שכל המטרה של הדברים האלה זה להביא את ישראל לשבוע המשיח. אם כן, טבלה מעניינת שעוד פעם מופיע בספר אחד, בספר שמות, כתוב ב', אפשר לראות ספר שמות, זה עצמו, דוקטור רוטנברג, שהתוכנה שאני משתמשים בו, הוא עצמו חזר בישיבה שרואה את התופעה של הדילוגים, והוא בנה את התוכנה שאתם ראיתם, והוא אומר שדברים שמופיעים בספר אחד הם מאוד משמעותיים. וכאן יש לנו בספר אחד, ספר שמות, טרור בלב לונדון, אלול תשע"ז, דאעש, חבלה, וגם עוד פעם חודש אלול תשע"ז, זמן שמתאים למשיח, לתשובה. גם מופיע פה גם משיח ותשובה, מאוד מעניין. ככה שמסתכלים על הטבלה, עוד פעם, טבלה מעניינת ומחזקת. מלמדת שכל מה שקורה, הכל כדי לעורר אותנו, להביא ליראה, לפחד, לא מהטרור, אלא מהקדוש ברוך הוא, שבאמת מעורר אותנו לשוב בתשובה, לשמוע את התורה, את המצוות, כי זה התנאי היחידי לגאולה שלמה.